כל העמים שומעים, אתה יודע, כל הבאים בכל העולם נחלקו. מה קרה? עם ישראל עוברים את הים, עוברים את הים? מה, אתה רציני? כן. יתרו שומע קריאת ים סוף. התחזק. התחיל לשמור מצוות, לאט לאט, להניח תפילין. הלך לסמינר של ערכים. באמצע הדרשה של הרב לסרי. יישר כוח. שהוא שומע, השם ישמור אתכם. השם ישמור אתכם. אמרתי להם, שלא מה שאני אומר לכם, אמרתי להם, שאמרתי לכם, שאמרתי להם, שאמרתי להם, השם ישמור אתכם. באמצע הדרשה, הוא שומע שיש מלחמה. הוא שומע פתאום, רב לסרי אומר, יש מודעה, ראש הממשלה צריך לדבר, השם ישמור אתכם. מה שאני מבקר, אזרחי ישראל, עמלק, תקפו, יוצאים למלחמה נגדו, לא בהתקהלויות, לצאת עם אלכוג'ל, עם כפפות, לוקחים מוטציה של כפילטה פיש, וזורקים על עמלק. זה בדוק ובורח. ניסינו את הניסוי הזה על חתולות, ובני ברק כולם מתו, אחרי שנקסו מהכפילטה פיש. יתרו אומר, רגע, שואל את הרב לסרי, שאל אותי, הרב השם ישמור אותך, הרב השם ישמור אותך, איך זה יכול להיות שאמרת להם שנבקע הים, שהשם ישמור אותם שנבקע הים? אמרו לי הרב לסרי, אתה צודק, שם ישמור אותם, עם הקרנה, הם מקלות. יתרו אומר, רגע, לא מבין. והרב לסרי אומר לו, אדון יתרו, השם ישמור אותך. זה העמלק. שומע וממשיך. זה העמלק. יתרו יוצא החוצה, לצד. אתם יודעים, זה באמצע סמינר של ערכים. אז מבין, אתה יודע. מבין קצת אומנים וזה. באמצע ההופעה של ריבו, והזמינו גם את השני שם, זה ששר איתו. דדון. יתרו יושב, בסוף הכל מתנקז אליי. עניין של התלבטויות. לא מבין את הגויים, אבל קיבלו כאלה פצצות. ים סוף פה נפקע, אחי. איזה כיסופים. תראה את העמלקים האלה, כאלה מטומטמים. ועכשיו, גבר, רגע. מתי ילמד לבחור נכון, להאמין? רבותיי, מה שגרם ליתרו, לבוא לעם ישראל, שהוא ראה, שמע קריאת ים סוף, נכנס לאורות, הוא אומר, תראה מה זה, עם כל ים סוף, אלה באים לכם בעמלק. אמר, אוי ואבוי, ככה אני לא יהיה, לא. כשרואים ניסים, אני גוי לא נשאר. לכן הוא בא, יש לבד. הוא שמע קריאת ים סוף. מה נפל שמה? סטנדר סאס. כן, גם דיברתי נכון. אבוי, סייבנו? איזה פגז, מי אומר את זה? רבי אלופיאן, וווי, איזה. התירוץ הוא שהוא שמע את קריאת ים סוף, וכל הגויים שמעו, יאו, ים סוף, ים סוף. פתאום אחרי כמה שבועות, מלחמת עמלק. הוא אומר, בונה, מה, אתם טומטמים? ראיתם כאלה ניסים, אתם נלחמים? הוא מבין, מה זה גוי? גוי שומע, רואה ניסים, וממשיך להיות בהמה, ועוד נלחם בעם ישראל. כשהוא שמע את קריאת ים סוף, הוא אמר, לחזור בתשובה או שאני אהיה מחסידי אומות העולם. אחרי שהוא ראה את הקשיות הלב שלהם, הוא שמע את מלחמת עמלק. כמה אדם יכול להיות מטומטם לשמוע ולהישאר את הפט? לכן הוא אמר, אני ראיתי את אלה, אני הולך. אש, ישראל אמרה לי, כבוד רב, יש לי בן שבבניק. ואני פוחד שיקלקל את שאר הבנים. אמרתי, תגידי לי, הבן הזה, מתי הוא קם? אמרתי לי, באחד לצהריים, שתיים. אמרתי, יש לו כסף? איזה כסף, כלום. אני לא שקל, כל הזמן מתחנן כסף. נו, ומה עם הילדים? היא אומרת לי, הילדים כולם בזים לו. אמרתי, תשאיר אותו בבית.
המסכן הזה, תמיד רחמים, תפילות, קודם כל לא זורקים ילד מהבית. דבר שני, פה אין מה לחשוש. הם יראו מה לא להיות. הם יראו מה קורה לאדם שעזב תורה. הם יראו מה קורה לאדם שעזב תורה, מה קרה לאדם שהלך. הופה, הזמן פה עף. הזמן פה רץ. אבל אחים יקרים, זה בור שני, ואני רוצה להאריך בו עוד. אבל אני אעשה את זה בבור השלישי, כי אני לא רוצה שתפסידו את המלאכה.